המרכז, אור יהודה, שמעתי שאתם בקהל, כל קהל שנמצא פה, תנו לה כפיים. אמרו עלינו שלא נצליח להוריד את הפריפריות להפגנות ענק, מה אתם אומרים? חברים, אני גאה בכם ואני רוצה להגיד לכם רק שתי מילים, אין זמן. אין זמן, תתחילו לצעוק. העם רוצה צדק חברתי. אישה של עשייה, תנו לה כפיים, אישה של עשייה, נשארנו, כפיים. צדק חברתי. חברים, אין עליי חלוקה. אחרונה